איך לקבל הרבה יותר לידים מהפעילות שלנו בקבוצות. אז היום אני רוצה לדבר בסרטון על איך באמת עושים פעילות נכונה בקבוצות, ואני מניחה שאם הגעתם לסרטון הזה, אז אתם כבר מכירים את הקבוצות בפייסבוק, אתם כבר יודעים איפה הקהל נמצא, אבל רק במידה שלא, אני אעשה איזה אישור קו קטנטן, כדי למצוא קבוצות שהן רלוונטיות לעסק שלנו. אנחנו רוצים ללכת לשורת החיפוש, היא תהיה מצד ימין, מצד שמאל, זה תלוי בשפה, ולהתחיל לכתוב מילות חיפוש שהן רלוונטיות. אם אני משווקת לתזונאיות, אני אכתוב תזונאיות, אם אני משווקת לאמהות, אני אכתוב ממות, אם אני מחפשת לפי אזורים, אז אני אכתוב את שם האזור ואני אחפש קבוצות של תושבים או קבוצות של השכרה, כל אחד ומה שרלוונטי לו. אני רוצה שנייה לפני שאנחנו מגיעים לשיטה לגעת בנקודה סופר קריטית בכלל בשיווק. הרבה בעלי עסקים מחפשים את ימי השיווק בקבוצות כי הם רוצים ישר להציע את המוצר או את השירות שלהם לפני שהם מתעסקים בלקוחות. הם פשוט רוצים לפרסם שיש להם מוצר X, מוצר Y. אתם חייבים להבין שעד שקהל היעד לא יבין שאתם מומחים בבעיה שלו, לא יעניין אותו לשמוע על הפתרון שלכם. ובגלל זה השלב הזה הוא סופר קריטי, ואני אכנס לאיך בדיוק אנחנו עושים את זה, לא משנה איזה שיטה אנחנו בוחרים. אני ככה חילקתי לשתי אפשרויות את הפעילות שלנו. אני אתחיל עם השיטה הכלילה יותר, והיא להגיב לפוסטים של חברים בקבוצה, אבל לא סתם להגיב כמו שכולם מגיבים, אלא להגיב ולתת תשובה סופר מקיפה עם הרבה מאוד ערך לימודי, שבעצם מבדלת אותנו מכל יתר התשובות שעלו בשרשור הזה. אנחנו רוצים להתייחס לבן אדם ששאל את השאלה, אנחנו יכולים להביא עליו נתונים מהפרופיל שלו, להסתכל בדיוק מי הבן אדם, איפה הוא גר, איפה העסק שלו, איזה סוג עסק יש לו, כמה שיותר נבוא לזה מוכנים, ככה תהיה לנו דאטה לפעמים שהיא רלוונטית שאחרים לא יטרחו לעשות את זה, את הבדיקה הקטנה הזאת. וגם אנחנו רוצים לענות לו בצורה מאוד מאוד מעמיקה ושונה ממה שכולם עונים לו. אם אנחנו נהיה עוד תגובה, הסיכוי שהבן אדם הזה ירצה להתחיל לדבר איתנו בפרטי הוא מאוד מאוד נמוך. ודבר אחד הוא סופר קריטי, תבינו שכשאתם עונים למישהו, עוד הרבה אנשים אחרים הולכים להיחשף לתשובה שלכם. בעצם אנחנו מחפשים את הפוסטים האלה שיש עליהם הרבה מעורבות, או שאנחנו יכולים לתת הרבה מאוד ערך, והמטרה שלנו הוא שהתשובה שלנו תיחשף לכל מי שמסתכל על השרשור, ואתם תתפלאו, לפעמים אנשים שבכלל לא קשורים לכל הדבר הזה יפנו אליכם אחרי זה בפרטי ויגידו לכם שהם ראו את התשובות שלכם. וגם אנשים היום עושים חיפושים בקבוצות כמו שעושים חיפושים בגוגל, כי הם מחפשים המלצות, הם מחפשים כל מיני נושאים הרבה יותר ממוקדים, והם מחפשים תשובות שהן אותנטיות. אז זה דרך אחת, ואני רוצה לתת לכם איזושהי דוגמה שלי, שאני עניתי לאיזושהי גולשת שאמרה שהיא מסתבכת עם האינסטגרם, גם קבוצה של בעלות עסקים שמדברים על שיווק בפייסבוק, והיא אמרה שהיא מסתבכת עם השיווק שלה באינסטגרם, וממש נתתי לה איזשהו סוג של מיני מדריך, וכתבתי לה ככה את יכולה ליצור תוכן לאינסטגרם שלך לחודשיים בכולה 30 דקות, וממש פירטתי לה את זה לפי שלבים, אתם יכולים לקרוא את זה אחר כך אם תרצו, וגם הוספתי כאן איזושהי הנאה לפעולה. את מוזמנת להצטרף לרשימת תפוצה שלי על נושאים של שיווק בפייסבוק ובאינסטגרם, שזה מה שאני עושה. אז הקטע המצחיק שקרה כאן, שדווקא זאתי ששאלה את השאלה, לתשובה הייתה קצת מתקדמת, אבל אם תשימו לב, אז גולשים אחרים התלהבו ואהבו, וכאן קיבלתי 9 לייקים, וגם מישהי שאלה אותי אם אני עושה ליווי אישי, ותשימו לב ששמתי כאן גם את הלינק שלי לרשימת התפוצה, וגם מה שאנחנו רוצים לעשות זה ללכת לכל 9 האנשים שאהבו את התגובה שלנו, ולהציע להם חברות, וככה להמשיך איתם את הקשר בפרופיל האישי שלנו.
אז זו דרך אחת שהיא יותר כלילה, אנחנו אפילו לא צריכים ליזום פוסט, ותשובה כזאת לא צריך לחכות לימי פרסום, אפשר לפרסם אותה פשוט על תשובה של כל אדם, כמובן כל עוד זה רלוונטי למה שהוא שאל ויש לכם ערך מוסף לתת. השיטה קצת יותר מתקדמת היא להכין איזשהו מדריך ולתת חלק ממנו ולהזמין אנשים לבקש מכם את המדריך או את ההדרכה המלאה. זה פוסט שאני העליתי בחשדניסטים, גם קבוצה מאוד מאוד חזקה של בעלי עסקים למי שלא מכיר, ואם אתם רואים כאן הוא הגיע למעל 200 תגובות. זה פוסט שהמשכתי לקבל עליו פניות במשך שבוע, כי הוא בעצם התגובות מקפיצות את הפוסט בקבוצה והוא כל הזמן עולה למעלה ואז הוא ממשיך להיחשף. ובעצם מה שעשיתי כאן זה פתחתי כאן באיזשהו הוק חזק שהוא ממיין לי את קהל היעד, הוא פונה רק לקהל שלי. כתבתי כאן, אז החלטתם לעלות בקמפיין ממומן בפייסבוק, רק שבינתיים התוצאות היחידות שקיבלתם הן אולקוס, מוזר, לא ידעתם שאולקוס אמור לעלות לכם אלפי שקלים, אתם חושבים לעצמכם, גם שילבתי כאן הומור, וממש התחלתי להסביר לקהל בדיוק למה זה קורה, ולמה המודעה שלהם מדרדרת והאלגוריתם לא מתעדף אותה. ובסוף כתבתי, הכנתי הדרכה פרקטית של 8 דקות שבהם אני מסבירה בדיוק מה הטעות שמשמידה קמפיינים ואיך בעזרת סוויץ' מחשבתי קטן ונוסחה של 4 שלבים תקבלו פי 2 ופי 3 יותר לידים. תכתבו לי הדרכה, שזה סופר קריטי. אנחנו כותבים להם מה אנחנו רוצים שהם יכתבו לנו כדי שהפוסט שלנו יקבל את הבוסט הזה. זה כמובן דורש מאיתנו יותר השקעה, כי אנחנו צריכים להכין איזשהו מדריך, הדרכה. לא בכל קבוצה יאשרו לנו את זה, אבל בקבוצות שהאדמינים מבינים שהפוסטים מהסוג הזה יגבירו להם את המעורבות, אז בהחלט אפשר. יש קבוצות שרק בימי פרסום. תעשו לעצמכם איזושהי רשימה, איזושהי טבלה עם כל הקבוצות שרלוונטיות. כמובן שאנחנו מחפשים אך ורק קבוצות שהן פעילות, שעולים שם כמה פוסטים כל יום, שיש הרבה מעורבות על התגובות. אנחנו לא מחפשים קבוצות שהן בקושי בחיים, זה פשוט לא יהיה לנו אפקטיבי. אפשר לפרסם שם, פשוט לא יקרה מזה שום דבר. אנחנו מחפשים את הקבוצות החזקות. אבל אנחנו לא נעצרים כאן, זה חשוב שתהיה איזושהי תשתית. בסדר, אנשים נגיד ראו את התשובה שלנו והתלהבו ואמרו וואי זה מסקרן, והם יעברו לפרופיל האישי שלנו. אם הם לא יראו שם שום דבר מקצועי, הם יראו תמונה שלנו עם המשפחה, הם יראו תמונה שלנו מקופנגן, הם לא יקבלו את המענה שהם מחפשים. הם מחפשים עלינו קצת יותר מידע, איזשהו לינק לאתר, איזשהו לינק לאינסטגרם, איזשהו תיאור בפרופיל שלנו. חשוב שיהיו למעלה איזה 4-5 תכנים מקצועיים שבהם אתם נותנים ערך, וזה עושה חשק. מי שרוצה לדבר איתי בדיוק על איך כותבים תכנים כאלה, מוזמן לכתוב לי בתגובות כאן. ורק עוד נקודה אחת אחרונה שאני רוצה לדבר על זה, זה מה שהזכרתי קודם, שלא לשכוח לכל מי שמגיב לנו על הפוסטים, ללכת ולעשות לו לייק, להתחיל לפתח איתו איזושהי מערכת יחסים, וכמובן לשלוח הודעה פרטית אם מישהו אומר לכם שזה מעניין אותו ושהוא היה רוצה לשמוע יותר, ויכול להיות שאתם תסגרו מזה עסקאות עוד לפני שהוא ראה בכלל את המדריך שהכנתם. אז חברים, אני מקווה שזה עוזר, ויאללה לכו לשווק בקבוצות.